ישוע זה לא עוד דת או מצוות. למען האמת, הוא נלחם נגד הקונספט של דתות. הסיפור מתחיל בתורה. שם מסופר על מערכת יחסים בין אלוהים לבני האדם, כאשר בתחילה העניק להם אלוהים את זכות הבחירה החופשית. יחד עם הזכות האדירה הזאת לבחור בעצמנו, הגיע גם אחריות אדירה, מאחר שלבחירה שלנו יש תוצאה והשלכה. כדי לקבל החלטות מושלמות, עלינו להיות מושלמים. אבל מזה אנחנו ממש רחוקים. ההחלטות שלנו מתקבלות מתוך קונפליקט פנימי, מאבק שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. מאבק בין לעשות את הטוב, להתחשב באחר, לבנות, לעודד, לדאוג לחלש, לקבל את השונה, או בקיצור, לאהוב את הזולת. לבין להיות אנוכי, לשים תמיד את עצמנו במרכז, ולרדוף אחרי מה שמרגיש לנו ממש טוב. גם אם על הדרך אנחנו דוחפים ודורכים ולא אוהבים אחרים. וזה אגב נקרא בתנ"ך חטא. המאבק התמידי הזה שבתוכנו, שבין החטא החושב רק על עצמו לבין אהבת הזולת, הוא ממש כמו מגפה עוברת בתורשה. כולנו נושאים אותה ומדביקים בה. מגפת החטא היא הסיבה שהעולם מסביבנו נראה כפי שהוא נראה. אם כולם היו דואגים תחילה לצרכיו של האחר, כיצד היה נראה העולם? אבל אף אחד מאיתנו לא מסוגל לאהוב ולהתחשב באופן מושלם בכולם. כולנו מקבלים החלטות שגויות ופוגעים באחרים, או במילים אחרות, חוטאים. וזוהי בדיוק הסיבה מדוע אנחנו מופרדים מאלוהים. כי בעוד הוא מושלם ויש לו סטנדרטים מושלמים, אנחנו אפילו לא קרובים. תסתכלו מסביב. הבחירות שלנו משפיעות על הכל. החל מסכסוכים קטנים ועד לשנאה וגירושים. מיריבות בין דתות ועד למלחמות מחרידות. מזיהום הסביבה ועד לאסונות טבע ומחלות נוראיות. כל אלו תוצאות של הבחירות השגויות, החטאים שלנו ושל אבותינו בכל הדורות. אז אם הבעיה שאין שלום מבפנים, הפתרון לא יכול להיות חיצוני. אם לפתע ייעלמו כל הטילים והנשקים, אנשים עדיין ירימו מקלות ואבנים. הרי כבני אדם תמיד נמצא דרכים אל מריבה ומלחמה. החטא והשנאה אולי מתבטאים במעשים חיצוניים, אך מקור הבעיה נמצא עמוק עמוק בפנים, במאבק שבו לב מקולקל מייצר חטאים. כאשר הידוע שביניהם הוא המשיח. נביאי ומלכי התנ"ך מעניקים לנו תעודת זהות לקווי דמותו של המשיח. ישעיהו שניבא שאופן לידתו יהיה אות על טבעי. מיכה ניבא שמוצאותיו מימי עולם ולידתו בבית לחם. משה ניבא כי הוא יהיה מנהיג גדול ממנו. דוד המלך תיאר אותו כמושלם. דניאל ניבא כי הוא יבוא וימות לפני חורבן בית המקדש השני. ישעיהו ניבא כי העם שלו ידחה אותו והוא יסבול הרבה ייסורים. אך במותו יצדיק אותנו רשעים וחוטאים. המלכים דוד ושלמה תיארו אותו כבן האלוהים, התגלמות לעולם בדמות אדם. ירמיהו ניבא כי בו תיחרט על ליבנו ברית חדשה, שסוף סוף תטפל בשורש הבעיה. בעוד, בברית החדשה מתואר כיצד הנבואות הללו מתגשמות בחייו של הישראלי המפורסם ביותר בהיסטוריה, ישוע. המשיח מנצרת השאיר לנו דוגמה לחיים מושלמים. לא רק של מוסר גבוה, תארה, צדק ואמת, אלא גם של חסד וחמלה, סליחה ואהבה. אהבה המקריבה מעצמה עד סופה, כזאת שלוקחת את העונש שמגיע לנו על עצמה. לא כי אנחנו טובים יותר מאחרים או כי מגיע לנו משהו, אלא כי ככה אלוהים הפגין את אהבתו. אהבה המשפילה ומקריבה את עצמה עבורי ועבורך. אבל לא שם נגמר הסיפור. המשיח שקם לתחייה הבטיח שמי שיאמין בו ינחל חיי עולם. הוא ישכין בו את רוחו, ירסק לו את לב האבן ויחל לשנות אותו מבפנים אל בריאה חדשה. כך במאבק נוכל לנצח את מגפת החטא, לזכות במשמעות רוחנית לחיים ולקבל גישה למלכות האלוהים. אמנם לא הניג צבא או עמד בראש אימפריה, לא כתב ספר וגם לא שיר, לא היה סלב וגם לא ראש ממשלה.
ואף על פי שלא היו רשתות חברתיות בזמנו, בכל זאת היום, 2000 שנה אחרי, אנחנו והמוני אחרים רואים בישוע הדמות המושלמת לחיקוי. זאת מאחר שאהבתו והמילים שיצאו מפיו סחפו אחריהן וחוללו ניסים ונפלאות בחייהם של יהודים רבים תחילה וגם כאור לגויים. החל בעת חויי החברה ופשוטי העם ועד לשליטים, מלכים ופילוסופים דגולים. מילותיו של ישוע הפיקו חיים ותקווה במקומות חשוכים. מילים שהיוו מקור השראה ליותר ציורים, שירים וספרים ואף חקיקות עמים מכל אדם אחר בהיסטוריה. המסר של ישוע כיהודי היה מהפכני. הוא לא היה מסר של דתיות, של הלכות עשה ואל תעשה. הוא לא כפה על בני אדם לנסות ולמצוא את דרכם אל אלוהים על ידי מצוות או מעשים הזויים, אלא דיבר על החסד והאהבה של אלוהים כלפי כולם, יהודים וגויים. מסר שבחייו גם הדגים כאשר מסר את עצמו למוות בעד חוטאים. אז בואו נודה, דת רק מרחיקה מאלוהים, והיא יוצרת מלחמות ושנאה בין אנשים. כי הדברים האיומים והנוראים שעשו לעמנו נוצרים מסוימים, זה לא יותר ממעשים דתיים. הרי מה שהדת אומרת תעשה, ישוע כבר עשה. את מה שהדת קובלת, ישוע משחרר. בזמן שהדת מעברת, בישוע יש ראייה מחודשת. לכן, כיהודים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשים את ישוע על המדף עם שער ההוגים. אי אפשר להתעלם את דבריו ומעשיו. מדובר לא רק בדמות היהודית המפורסמת בעולם, אלא גם המשפיעה ביותר בכל הזמנים. ואת מה שעשה בחיינו, הוא גם עושה בחייהם של אחרים. אז אנחנו מודים ראשונים, אנחנו לא מושלמים, אלא חוטאים, אבל בישוע מצאנו סליחת חטאים וחיים נצחיים. אז אל תיתנו לדוד עובדיה, למורה שולה, או לרב מהבר מצווה לחשוב במקומכם. הם הרי לא יהיו שם להחזיק את ידכם. תחקרו, תקראו ותלמדו על ישוע בעצמכם. מקום טוב להתחיל בו תהיה נבואתו של ישעיהו בפרק נ"ג על דחייתו, סבלו ומותו של המשיח בעבור חטאינו. בפרק זה גם הקדשנו אתר, אז בקרו עכשיו בכתובת i53.co.il.